הגברים אומרים שלא עשה אני אישה בגלל שיש להם ריבוי מצוות יותר מהנשים, והם שמחים על זה שיש להם מצוות יותר ממה שנצטוו הנשים, כיוון שהנשים פטורות מהרבה מצוות. והנשים אומרות, ברוך שעשה אני כרצונו. עשה אני כרצונו, אצל הגברים לא אומרים שעשה אני כרצונו. הם אומרים רק שלא עשה אני אישה, אבל זה לא אומר שזה כרצונו. זאת אומרת, אם הם לא יעשו את רצונו, הם בבעיה. אבל האישה עם הפטור שיש לה בהרבה מצוות, זה שעשה אני כרצונו. מה פירוש? הקדוש ברוך הוא נתן לאישה תפקיד רם המעלה, עד כדי כך שהוא פטר אותה מהמצווה. אתן לך דוגמה, כהן גדול שהולך ביום הכיפורים לבית המקדש ועשו לו לטמא אפילו לאביו ולאמו, אם הוא רואה מת מצווה בדרך שאין לו קוברין, הוא חייב לטפל בו. ואפילו שהתפקיד שלו עכשיו לחפר על כל עם ישראל. ואז הוא פטור מקדושתו ומשמירת קדושתו, והוא צריך לטפל. האם זה מגרע ממעלתו או שהפוך? אם פותרים אותו מהמעלה הגדולה הזאת לצורך הדבר הזה, משמע שההתעסקות במת מצווה היא יותר אפילו ממה שהוא עושה בתפקידו הרם. נכון? הפטור הזה הוא לא פטור בגלל שהוא לא בסדר או שהוא חלש או שהוא לא, הפוך, בגלל שההתעסקות של האישה שנבראה כרצונו של הקדוש ברוך הוא להיות עזר לאדם כדי שישלים את מטרתו בעולם ובלעדיה הוא לא יכול, על זה היא מברכת שעשה אני כרצונו.